בפרשת צו, צו את זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה. מסביר חתם סופר בתורת משה, חז"ל דרשו, זאת תורת העולה, מלכות ק"י, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב את העולה, נמצא. עכשיו כתוב פה מזהיר על שתי דברים, על העולה עצמה, על קורבן עולה, וגם על תורת העולה, זאת אומרת על הלימוד, לכן אמר, היא העולה, כלומר אומר סופר, שללמוד את תורת העולה חשוב יותר מהקורבן עולה עצמו. שעולה על מוקדה, היינו היא העולה של עצמה שנשרפת, מה הטעם? כי הקרבת הקורבן לא שייך אלא רק בזמן שבית המקדש קיים, אבל תורת עולה, ללמוד את ההלכות, ללמוד את העניינים, זה כל הלילה, לילה תמיד מרמז על הגלות, אפילו בזמן גלותן של ישראל, עד הבוקר, עד שיזרח הבוקר של ישראל, תגיע גאולה וגם אש המזבח תוקד בו, אש המערכה היה קיים ולא פסק בזכות התורה נמצא אומר החתם סופר שיש לנו שתי קורבן עולה הקורבן עצמו, הקורבן עצמו וגם הלימוד שלו והלימוד שלו עוד גדול יותר מהקורבן עולה עצמו